פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ששם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם השבוע, נקרא פרשת מסעי, וכמעט תמיד, תמיד, זאת אומרת, לא כמעט תמיד, היא בתוך שלושת השבועות. אז כמו שיש לנו בשלושת השבועות את שלושה הפטרות שעוסקות ב... כמו שיש שלושת הפטרות, שלושה הפטרות של בין י"ז בתמוז לתשעה באב, שעוסקות בעניין הזה של נבואות הפורענות שבאו על עם ישראל, כך גם הפרשיות שאנחנו קוראים אותן, אלה פרשיות שעוסקות תמיד בעניין הזה של תשעה באב והקשור אליו. אז דברים זה ידוע, תמיד דברים קוראים אותו, את פרשת דברים תמיד קוראים אותה לפני תשעה באב, שם כתוב שמשה רבנו אומר לעם ישראל, איכה אשא לבדי תרככם ומעשיכם ורבכם. זה תחילת פרשת דברים, ושם ידועים דברי המדרש שהאיכה הזה של המחלוקת שהייתה בין כבר בימי משה רבנו, היא גרמה לאיכה ישבה בדד, ומה שאומר הנביא, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים, שזה מתחיל ממחלוקת קטנה אבל עלול חלילה להגיע ל למציאות שבה מנשה מילה דם נקי את כל ירושלים. ואף על פי שמנשה כתוב עליו שחזר בתשובה, אבל במשנה יש מחלוקת אם התשובה שלו התקבלה או לא התקבלה, וזה באמת דבר מאוד קשה, הסיפור הזה של מנשה. אבל זה מתחיל ממחלוקת, וזה הופך להיות מחלוקת של שפיכות דמים, וזה מגיע בסוף למצב שירושלים חרבה, ואז השפיכות דמים מפי כמה וכמה. שהשפיכות דמים ששפכו האויבים בירושלים, אי אפשר בכלל לתפוס אותה. אנחנו בכלל לא יודעים לשער אותה. אנחנו מכירים את מה שהיה בשואה, בחורבן של השואה, שליש מעם ישראל, אבל מי שקורא את התיאורים של חז"ל על חורבן בית שני, יודע שבחורבן בית שני היה אסון יותר גדול. הרומאים באכזריות שאין לה אח ורע. אכזריות שאין לה אח ורע. הם פגעו בתושבי ארץ ישראל, בתושבי ירושלים, בצורה נוראה. אותם אלה שהם לא, הם לא הרגו אותם, לא צלבו אותם, לא שרפו אותם, לא השליחו אותם לחיות טרף, אז הם מכרו אותם לעבדים. עבד ברומא זה לא כמו עבד בעם ישראל. עבד ברומא זה לא היה מוציא את חייו. זה שוב, אכזריות שאין לה אח ורע. ממש, אכזריות שאין לה, אין לה אח ורע. אומרים עליהם שהם היו, שהיו לו, היה להם אוניות, ולא היו, לא היו משיתים אותם באמצעות מפרסים, אלא באמצעות עבדים. והעבדים היו קשורים. כשהאונייה הייתה נפגעת וטובעת, כל העבדים היו טובעים יחד איתה. אחרים היו מנסים דרך להציל את עצמם. הם לא היה אכפת להם. חיי אדם היה ביניהם הפקר. ונבוכדנצר, בחורבן בית ראשון, זה היה שוב, טירוף שאין כדוגמתו. מי שקורא את סוף ספר ירמיהו, שהוא מתאר כמה נשארו יהודים אחרי החורבן, פחות מ-5,000 יהודים נשארו בחיים. זה מספרים לא יאומנו פשוט. יש תיאורים בחז"ל, לא רק על כמות האנשים שהם היו הרוגים, אלא על אופן האכזריות.
ומי שקורא את התיאור של חורבן אדריאנוס, גם בחז"ל, זה שוב תיאורים שאי אפשר לתפוס אותם בכלל, על גודל האכזריות שהייתה להם, ועל זה חורבן ביתר. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על, על, על החורבן שהיה, בין בבית ראשון, בין בבית שני, בין בחורבן ביתר, אפילו בגלות ספרד, זה אומרים שבגלות ספרד חלק גדול מאוד מהיהודים שגלו, נשדדו, נתפסו, נרצחו, מי ישמור עליהם, מי יכבר, שודדים, הפקר לכל השודדים. זה נורא, הסיפור הזה, וזה, על זה הדבה ליבנו. אנחנו מכירים את השואה, אבל צריך לדעת שאנחנו מצטערים על הכל, ולצערנו הכל מאיפה מתחיל? מתחיל מתשעה באב. אז לכן, זה ספר דברים. פרשת מסעה היא תמיד גם כן, בשלושה שבועות. פרשת מסעה לרוב היא באה עם מתות, אבל השנה היא באה רק לבד בפני עצמה. ואם אני אשאל אנשים, במה עוסקת פרשת מסעה? מה כולם יגידו? המסעות של עם ישראל. אבל מי שיקרא את הפרשה, יראה שכל הפרשה עוסקת בירושת ארץ ישראל. הפרק הראשון, פרק למד ג', עוסק במסעות אל ארץ ישראל. אבל פרק למד ד', למד ג', בסופו, מתאר את הציוו לרשת את הארץ. אחר כך, פרק למד ד' זה גבולות הארץ. אחר כך הנשיאים שמנחילים את הארץ. אחרי זה ערי הלוויים שבארץ, ערי המקלט, ובסוף ירושת מתי יוסף. אם כן, כמעט כל פרשת מסעה עוסקת בנחלת ירושת ארץ ישראל, וזה בדיוק הנקודה שבו אנחנו מנסים לתקן את חטא המרגלים. חטא המרגלים שעליו נאמר, אתם בחיתם בחייה של חינם, ואני אעשה לכם חיל דורות, זה היה חטא של מאיסת ארץ חמדה, וכל הפרשה הזאת עוסקת באהבת ארץ חמדה. זאת הפרשה האחרונה בספר, בפרשת מסעה, זה שבאים מתי יוסף ואומרים, רגע, אם בנות שלופחד קיבלו את הנחלה שלהם, והם התחתנו עם מישהו אחר, אז מה שיקרה שנפסיד נחלה בארץ ישראל, פעם ראשונה שיהודים מתחילים לדבר על ארץ ישראל, פעם ראשונה, אחרי בנות צלופחד, שזה הנשים שמדברות על ארץ ישראל, פה הגברים מדברים על ארץ ישראל, וזה למעשה תיקון לחטא המרגלים. סוף סוף, יהודים מתחילים לדון על ארץ ישראל, איזה נחלה, תהיה נחלה פה, למרות שזה נראה עניין כלכלי וחומרי, אבל סוף סוף יהודים רוצים את ארץ ישראל ולא מואסים בארץ חמדה. הרמב"ן, יש רמב"ן כותב איזה משפט, רמב"ן אומר שמצוות כיבוש ארץ ישראל ויישוב ארץ ישראל היא מצוות עשה מן התורה. הוא בונה את זה על מה שכתוב בפרשת השבוע, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כן? שזאת מצווה, והורשתם את הארץ ותכבשו את הארץ וישבתם בה, זה מצווה ליישב את הארץ. אומר הרמב"ן, ונכפל זה העניין במצווה זו במקומות אחרים. כאומרו, התברך, בואו הורשו את הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם. אז אני הלכתי לספור השבוע כמה פעמים נכפל זה העניין. לא כמה פעמים נכתב מספר ארץ ישראל בתורה, אלא כמה פעמים התורה מדברת על ירושת הארץ. ירושת הארץ פירושו כיבוש הארץ. כן? בואו הורשו את הארץ. תכף נדבר מה פירוש, לדייק את המושג ירושת הארץ. אומר הרמב"ן, זה לא נכתב פעם אחת, זה נכתב הרבה פעמים. כמה פעמים? ספרתי. 87 פעמים. 87 פעמים התורה מדברת על ירושת ארץ ישראל. באופנים שונים. זה מתחיל בספר בראשית, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים, לתת לך את הארץ הזאת, לרשתה. זאת אומרת, מה פירוש לתת לך את הארץ? מילה זה לרשתה. תכף נראה, לרשתה זה
קראנו, נקרא בפרשה, כן? והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. והורשתם את הארץ, אומר הרמב"ן, זה מצוות כיבוש הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם בברית בין הבתרים, נותן לך את הארץ בשביל שתכבוש אותה ותשלוט בה. לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. כן? אחר כך שרה אומרת לאברהם, כי לא יירש בן העמה הזה עם בני יצחק. אין מצב שאנחנו נשלוט על חצי ובן העמה ישלוט על חצי אחר. וכך, כמו שאמרתי לכם, זה מופיע 87 פעמים בתורה. אנחנו יודעים שחכמנו בגמרא אמרו על ברית מילה, גדולה מילה שנחרטו עליה י' ג' בריתות, והכוונה שהיא מוזכרת 13 פעמים. פה זה יותר מברית מילה. רק כיבוש הארץ, לא מדבר על יישוב הארץ, שזה מוזכר עוד פעמים רבות, ולא על טיב הארץ, שזה מוזכר עשרות פעמים. על רק על הנקודה של כיבוש הארץ, ירושת הארץ, על זה לבד התורה מזכירה 87 פעמים. וכך כותב הרמב"ן, מה פירוץ המילה ירושה? נצטווינו לרשת את הארץ שנתן אל, להתעלה לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, ופירושו, ולא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. אם אחת מן האומות שולטת פה, הטורקים, או הבריטים, או הביזנטים, או הרומאים, או היוונים, או לא משנה מי, אנחנו לא מקיימים את המצווה הזאת כדבעי. ברגע ששולט מישהו מן האומות על המקום, אז גמרנו. את המצוות של ירושת הארץ שהתורה מזכירה כמו שמענו 87 פעמים, לא קיימנו. והוא אומרו להם, והורשתם את הארץ וישבתם בה, יש לכם מצווה אחת, לכבוש את הארץ והורשתם, דהיינו, תירשו אותה כמו ירושה, ירושה אתה הבעלים, נכון? גם פה אתה הבעלים, אתה אמור להיות הבעלים של הארץ, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. כי לכם נתתי לארץ לרשת אותה והתנחלתם אותה, את הארץ שנשבעתי לאבותיכם. המקור לדברי הרמב"ן, שזאת, שירושה הכוונה כיבוש, זה גם בגמרא, שהגמרא אומרת, בזאת שחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה, וכן אמרו בגמרא בסוטה אמר רבא, מצוות מלחמת יהושע לכבוש דברי הכל חובה. מלחמת דוד להרווחה, זאת אומרת, מחוץ לגבולות ארץ ישראל, דברי הכל רשות. כדי שנבין מה זה חובה ומה זה רשות, באה הפרשה אצלנו ומזכירה לנו מהם הגבולות של הארץ. שתדע מהם גבולות הארץ, כן? עוד מוסיף הרמב"ן, דבר מאוד חשוב, שלא תגיד שהמצווה הזאת היא מצווה רק הייתה בימי יהושע בן נון, או משהו מהסוג הזה. אומר הרמב"ן ואומר, אני כי המצווה לא שהפליגו חכמים, באה והיא דירת ארץ ישראל, עד שאמרו כל היוצא, ממנה ודר בחוץ לארץ, יהיה בעליך כעובד עבודה זרה. הכל מצוות עשה הזו של יישוב הארץ. זאת אומרת, ברגע שאתה יושב בארץ ישראל, אתה מקיים מצוות עשה. אם כן, זאת מצוות עשה לדורות, מתחייב ממנה כל יחיד, כל אחד מעם ישראל. ואפילו בזמן הגלות, כידוע בתמוד במקומות, הרבה. זו דעת הרמב"ן. דעת רש"י, שמצוות והורשתם את הארץ פירושה לגרש, לגרשתם את התושבים שגרים בארץ. יש מצווה לגרש אותם. כך מסביר רש"י, והוא כותב, והורשתם את הארץ מיושביה, ואז וישבתם בה. תוכלו להתקיים בה, ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. זאת אומרת, לפי רש"י, לא די בכך שאתה שולט על אלה שיושבים בארץ, אלא אתה צריך לסלק אותם מן הארץ, כי אם ישבו לך פה, אז הם יציקו לך. והיו לו סיכים בעיניכם ולצדים מצדיכם, הם יפעילו לך לחיות פה. והמקור של, רש"י, וירשת וישבת בה בזכות, שתירש, תשב.
מכיוון שהמצווה הזאת מוזכרת כל כך הרבה פעמים, מביא הרמב"ן על התורה שני סיפורים. מעשה ברבי יהודה בן בטרה ורבי מתתיה בן חרש, ורבי חנינה בן אחי רבי יהושע ורבי יהושע ורבי יונתן, שיוצאים מחוץ על הארץ. והגיעו לפלטוס, שם מקום בגבול ארץ ישראל, כנראה שזה בצפון, וזכרו את ארץ ישראל, זקפו עיניהם וזלגו דמעותיהם, שהם צריכים לצאת מן הארץ, וקרעו בגדיהם. אתם ראיתם פעם, יהודי שיוצא מהארץ לחוץ לארץ, עולה על המטוס, כן, בקיץ, אז מה, שוב, זקפו עיניהם, פעלים בקדוש ברוך הוא, זלגו דמעותיהם, שהם צריכים לצאת מהארץ, וקראו בגדיהם, לא עליכם קראו אבל, וקראו את המקרא וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נתן לפניכם היום. שוב, וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נתן לפניכם היום. צירפה התורה את שלושת המצוות האלה יחד, וירשתם וישבתם ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת כל המשפטים. אמרו, מכאן למדנו שישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. הם למדו את זה בפסוק, כן? ושוב, מעשה ברבי אלעזר בן שמוע ורבי יוחנן סנדלר שהלכו לנציבין, אצל רבי יהודה בן בטרה, ללמוד ממנו תורה והגיעו לצידון, וזכרו את ארץ ישראל שוב, וזקפו עיניהם וזלגו דמעותיהם וקרעו בגדיהם, וקראו את המקרא הזה, שוב הזכירו את אותו פסוק שהזכרנו מקודם, אמרו ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה, חזרו ובאו להם למקומם. אני בדקתי שוב, המצווה הזאת היא שמזכירה את כל המצוות בהקשר ליישוב ארץ ישראל, זה מוזכר בתורה 7 פעמים. זאת אומרת, 7 פעמים התורה מזכירה את יישוב הארץ שקול כנגד כל המצוות כולם. זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר ישיבת חוץ לארץ כאילו עובד עבודה זרה, שזה שקול כנגד כל העבירות כולם, וישיבת הארץ, שהיא מצוות עשה, היא שקולה כנגד כל המצוות כולם. אבל זה לא חכמים אמרו את זה מדעתם. אתם רואים מצורת ההתייחסות של, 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 של התורה, כמה היא מקדישה לזה זמן ומקום, אתה מבין את החשיבות. כמו שהגמרא אומרת, יפה שיחתם של עבדי אבות לפני הקדוש ברוך הוא יותר מתורתם של בנים, שהרי שיחתם של עבדי אבות מוזכרת בתורה, שאליעזר עבד אברהם הולך לבקש את ידה של רבקה, והתורה מעריכה, אם התורה מעריכה באיזה עניין, זאת אומרת, זה חשוב מאוד לקדוש ברוך הוא. אז אם התורה כל כך מעריכה פה בסיפור הזה של ארץ ישראל, כנראה שזה שקול כנגד כל התורה כולה. עוד דבר יש פה, שזה הבטחה. בתוך ה-87 המקרים, לא כולם זה ציווי. חלק מהם זה הבטחה, כמו שראינו ברית בין הבתרים. באמת צריך להבין מה הקשר בין הבטחה לבין מצווה. זה דבר מאוד מעניין. לא רוצה להרחיב בו עכשיו, אבל רק במילה אחת. שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל שיש מצווה לעלות לארץ. כן? אז באופן פרטי, כל אדם שעולה לארץ מקיים מצוות עשה מן התורה, ובעולם באמת יקבל על זה שכר. נכון? אז זה באופן פרטי, הוא עשה את החיוב שלו. כל מי שבנה בית בירושלים. אז זה מצווה, הכל מעלים מירושלים, כן? אבל באמת, כל המהלך הזה של קיבוץ גלויות, זה מהלך אלוקי. ושב השם לוקח את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, אז זה לא תלוי בבחירה שלנו. זה הוא עושה. אבל זה צריך להבין את הנקודה. הוא עושה, זאת אומרת, זה יהיה. תרצה או לא תרצה, זה יהיה.
לך כפרט יש בחירה להחליט אם אתה מצטרף או לא. אומרים משל להבין את זה. ידוע שבעולם נולדים בערך 51% זכרים ו-49% נקבות. בכל העולם, בכל מקום. כן? למה? כי בהמשך החיים זה מתאזן. פחות זכרים שורדים את הילדות ואת הנערות, וכשזה מגיע לגיל הנישואים, אז זה מתאזן 50-50. זאת אומרת, הלידות הן מתוכננות. לא כולם זה, לא בכל בית זה יוצא באחוזים האלה, אבל אם אתה לוקח כלל הלידות בעם ישראל, או כלל הלידות בארצות הברית, או כלל הלידות בכל מקום אחר בעולם, כך יוצא. בכל דור, בכל מצב. בכל לידה יכול להיות כל דבר. יכול להיות בן, יכול להיות בת. בכל לידה, הכל יכול להיות. כן? אבל למרות שלכל פרט יש את הבחירה שלו, לכלל אין את הבחירה שלו. הכלל הוא מסודר. יש לו חוקיות קבועה. ויש את הכלל הזה שאני אומר לכם עכשיו, יש לו אותו בהרבה דברים בעולם הטבע, יש דבר כזה. טוב, נחזור לעינינו עכשיו. אומר הרמב"ן לגבי ארץ ישראל שצריכים לרשת את כל ארץ ישראל. לכן התורה פירטה לנו את גבולותיה. למה היא פירטה את גבולותיה? בפרשה שאתה לא יכול להגיד אני חלק כן וחלק לא. ואם רצו להשלים אומות העולם, נשלים. ונעזבם בתנאים ידועים. אבל גם במקרה של שלום, הארץ לא נניח אותה בידם, אומר הרמב"ן. ולא ביד זולתם מן האומות, בדור מן הדורות. בשום דור אין לך רשות, זה לא שלך. כך אומר הרמב"ן, וכך נפסק, אומר הפתחי תשובה, ככה נפסק להלכה, כמו דעת הרמב"ן. יש דעה, יש רב אחד, קוראים לו הרב, רבי יצחק דליון. הוא כותב פירוש, כתב פירוש על ספר המצוות לרמב״ם. ספר הזה נקרא מגילת אסתר, כן? כך שנקרא שם הספר שלו. ברור שלא מגילת אסתר הרגילה. הוא אומר, הרמב״ם לא מנה בספר המצוות את מצוות כיבוש הארץ וירושתה. הוא אומר, למה? מכיוון שיש שלושת השבועות. אני שואלתי פעם את אבא עליו השלום, את הרב, והוא אמר שהפירוש של הרבי יצחק דליאון לא מתיישב עם הרמב"ם בהלכה. הרמב"ם בהלכות מלכים, מיד החזקה. בספר ההלכה שלו, ספר ההלכה שאם אנחנו פוסקים את כל ההלכות של הרמב"ם. שם הרמב״ם כותב שיש, מביא גם את מצוות כיבוש הארץ בפרק ה', כן? והוא אומר שהיא מלחמת מצווה לכבוש את ארץ ישראל, והוא גם מביא בהלכה ת' את מצוות ישיבת ארץ ישראל. והוא כותב, אסור לצאת מארץ ישראל לחוץ אל הארץ לעולם, אלא או ללמוד תורה, או לישא אישה, או להציל מן העקום, ואחר כך יחזור לארץ. וכן אם אדם אין לו פרנסה, יוצא הוא לסחורה, אבל לשכון בחוץ לארץ אסור. כך כותב הרמב״ם. והוא אומר, אף על פי שמותר לסחורה לצאת לארץ ישראל, אינה מידת חסידות, שהרי מחלון וקיליון, שני גדולי הדור היו, ומפני צרה יצאו, זאת אומרת היה רעב, נתחייבו כליה למקום. לכן אומר הרמב״ם, גם שמותר לצאת לחוץ לארץ שיהנה סחורה, זה לא מעלה. בתמידת חסידות, גם אם קשה לך בארץ ישראל וחלילה יש רעב בארץ, אל תצא לחוץ לארץ. מתי חיו מחלון וקיליון? האם מחלון וקיליון חיו בתקופת מלכות בית דוד? ודאי שלא. הם חיו בתקופת השופטים, הרי הם היו 4 דורות לפני דוד המלך, לפני שאול.
לפני מלוך מלך לבני ישראל, איש בתקופה ההיא, איש הישר בעיניו יעשה. המקור הזה שאומר הרמב״ם מלמד, שגם בתקופה שאין מלך בישראל, וספק אם בכלל יש מלכות בישראל, כי בתקופה ההיא שמחלון וקיליון ועגלון וכל ה... היה תקופה שאנחנו שלטנו, אבל רוב הזמן, הפלישתים שלטו בנו, ארם שלט, מואב שלט, כל פעם שלטנו מישהו אחר. לא היינו בני חורים לעשות בארץ ישראל ככל מה שאנחנו רוצים. היו תקופות בודדות, שהשמשון שלט, אז בתקופתו עם ישראל שלט בארץ ישראל, ולא הפלישתים. אבל בתקופת שמגר בלילה, בתקופת דבורה, עד שהיא נלחמה, שלטו עלינו עמים אחרים. זאת אומרת, זו הייתה תקופה של כל ימי השופטים, אנחנו מכירים את ספר שופטים, פעם כך, פעם אחרת, בוא נאמר, הרבה יותר גרוע מאשר בימינו. למרות שזאת הייתה המציאות, הרבה יותר גרוע מימינו, אומר הרמב״ם, מצוות ישיבת הארץ קיימת גם בתקופה הזאת, הרמב״ם. וזה מתאים למה שאומר הרמב״ן, שמצוות יישוב ארץ ישראל היא לא מותנית רק בזמן שדוד מולך, או ששלמה מולך, או שהמשיח ימלוך, אלא בכל דור ודור. עוד כותב הרמב״ם, הרמב״ם שם בהלכות מלכים, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרובה עקום, ועל ידור בחוץ לארץ, ואפילו בעיר שרובה ישראל, שכל היוצא לחוץ לארץ כאילו עובד עבודה זרה, שנאמר כי גירשון היום להסתפח מנחת השם, לאמור לך עבוד אלוהים אחרים. אומר הרמב״ם, מתי היה בארץ ישראל מצב שיש עיר שרובה עקום? בזמן דוד המלך לא היה דבר כזה, בזמן שלמה המלך ודאי שלא היה דבר כזה. מתי היה דבר כזה? מתי יש מצב שבו יש עיר שרובה עקום? זה רק בתקופה שיד ישראל לא הייתה תקיפה. בתקופת השופטים היה דבר כזה, שלא הורישו את כל יושבי הארץ, אז היו ערים בישראל שבהם היה עיר שרובה עקום. או אחרי חורבן הבית, כשהיוונים השתלטו, הרומאים השתלטו, אז הם השתלטו על כמה ערים, קיסריה ואחרות, שהם היו ערים שבהם הם השתלטו, והייתה עיר שרובה עקום, או בית שאן למשל. אומר, גם בתקופה כזאת, שבה יד ישראל אינה תקיפה, ויש עיר שרובה עקום, אומר הרמב״ם, מצווה לשבת בארץ ישראל, ולא לשבת בעיר שרובה עקום, ולא בחוץ לארץ, בעיר שרובה ישראל. אני אומר את ההלכות האלה מכיוון שיש כאלה שמסתמכים היום בדורנו על דעת בעל המגילת אסתר, ואומרים, בימינו אין מצווה לעלות לארץ ישראל. אתה שואל, איך אתה יכול לומר דבר כזה? התורה מדברת על זה עשרות פעמים. ואתה אומר, בימינו אין מצווה לעלות לארץ ישראל? איך אפשר לומר דבר כזה? יושבים יהודים בחוץ לארץ, מקיימים תורה, שומרים מצוות, תקרא רק את פרופט מסרה. הרי זאת הפרשה שבאה לתקן את הקלקול של אחת המרגלים, שיושבים יהודים במדבר והם לא רוצים את ארץ ישראל. על זה הייתה הבחייה של חינם שגרמה הבחייה לדורות. ראיתי, כותב אדמו"ר מחב"ד, בשיחה בשנת תש"ם כמדומני, הוא כותב את זה, הוא אומר יש, הוא הזכיר שמה, שלום עכשיו, הוא אומר, הם חוזרים על חטא המרגלים. כל הטענות שהם אומרים, זה אותן טענות. אנחנו חלשים, אין לנו כוח, הגויים חזקים, יותר חזקים מאיתנו. וגם היום, שברור לכולם שישראל היא מעצמה עולמית. רק השבוע היה ניסוי באלסקה של טיל ח-3, ששום אומה בעולם לא הצליחה לייצר דבר כזה, לא האמריקאים ולא הרוסים ולא הסיני ולא שום אומה בלשון, לא הצליחו לייצר דבר כזה. טיל בליסטי שפוגע באיום של טילים אטומיים שבאים מעבר לאטמוספירה. כאילו, פרויקט שאין לו אח ורע.
וישראל יצרה אותו. וכל מי שמבין בטכנולוגיה בעולם אומר, אין דבר כזה. במצב כזה שעם ישראל ידו חזקה ותקיפה, הרבה הרבה יותר ממה שהיה בתקופות השופטים. זה מציאות אחרת לגמרי, זה מציאות שאינה קיימת. אז מה יבוא אדם יגיד? אני לא יעלה לארץ ישראל. למה לא תבוא לארץ ישראל? מה, בצרפת יותר בטוח? איפה יותר בטוח? באנגליה הם התאומים יותר בטוח? בארצות הברית הם התאומים יותר בטוח? איפה יותר בטוח? ברוסיה יותר בטוח? איזה מקום יותר בטוח בעולם? איזה היתר יש לך? איזה היתר יש? יש כאלה שאמרו, יש תשובת הרשבש, הוא כותב, בימינו סכנה גדולה להגיע לארץ ישראל. אז זה סכנה, אין מה לעשות. אבל זה אולי בימיהם, באמת, באמת הייתה סכנה. ואף על פי כן, למרות הסכנה, אומר, פתחי תשובה אומר, איך בודקים מה זה סכנה? אומר, סכנה, הבדיקה היא מאוד פשוטה. אם אנשים נוסעים לטייל במקומות האלה, זאת אומרת, אין להם סכנה. זאת אומרת, בימיהם, נגיד שהיה לנסוע באונייה, זה היה סכנה של שודדי ים. אז אם יש מקום שיש בו שודדי ים, אז אף אחד לא הולך לטייל, אז גם אתה שם פטור מלעלות דרך אותו מקום לארץ ישראל. אבל אם אין שודדי ים, אבל נגיד יש אזורים שהם בימינו, שזה רוב רובו של העולם, אין בו סכנה שודדי ים. רוב רובו של העולם אנשים נוסעים באוניות לטייל. לא מפחדים מסערות, האוניות חזקות, בטוחות, לא כמו פעם היו קליפת אגוז. אנשים עושים מטייל, אם אנשים עושים מטייל, אתה לא יכול להגיד, אני לטייל אני אסע, אבל לארץ ישראל לא, פיקוח נפש. איזה מין דבר זה? זה דבר שלא לא יעלה לדעת. איזה טיעון שאין לו. במיוחד זה טענה, עם הטענה הזאת, לדחות את המצוות עשה מן התורה, של יישוב הארץ. יש כאלה טוענים ואומרים, בארץ גוזרים פאות. שמעתי פעם דבר כזה. לא יאומן, כי יסופר. אולי לפני 100 שנה, היה, וגם על זה צריך לדון מה שהיה. אבל בימינו יש דבר כזה? מישהו ראה דבר כזה באיזה מקום? אין דבר כזה בכלל. איזה תירוץ יש לבן אדם לבוא להגיד, אני לא עולה היום לארץ ישראל, זה לא יאומן פשוט. אין פשוט שום תירוץ, שום תירוץ. אני בדקתי היום דבר מאוד פשוט, אני מציע לכולכם לבדוק את זה בעצמו, לכל אחד לבדוק את זה בעצמו. כמה פעמים בתפילה, בתפילת שחרית, אנחנו מתפללים על קיבוץ גלויות ועל יישוב הארץ. מתחילת קורבנות ועד עלינו לשבח, לדוד השם מורי וישי. כמה פעמים? מישהו פעם ספר? אני רוצה לומר לכם שרק עברתי, אולי נוכל לעבור ביחד. אתם תראו שכמעט כל התפילה עוסקת בנושא הזה. למה זה כל כך משמעותי? אני אומר את הדברים האלה כדי, גם כלפי עצמנו. אנחנו עכשיו נמצאים בתקופה של ערב בחירות. על מה הדיון בבחירות? על מה הנושא שכולם דנים עליו? כן? האם לקיים את מצוות עשה מן התורה שמוזכרת בפרשה של השבוע? או לא לקיים אותה? לקיים או לא לקיים? זאת השאלה היחידה. זאת השאלה היחידה. האם לקיים את המצווה או לא לקיים את המצווה? האם אנחנו נקיים את מה שהרמב"ן אומר, שיש מצוות עשה מן התורה של וירשתם אותה וישבתם בה, וכמו שהזכרנו, 87 פעמים מוזכרת בתורה. זה למד כמה היא חשובה. או נתעלם ממנה. נתעלם מההלכה הזאת. גם מי שרצה למצוא היתרים על פי ההלכה, להתיר, מה היתר? מה היה סברות היתר? סברות היתר הייתה לא פיקוח נפש, כי פיקוח נפש, אומר המנחת חינוך, זה לא תירוץ. הרי כשהתורה ציוותה על כיבוש הארץ, לא תסמוך דבריה על הנס. כשהתורה אומרת ליהושע בן נון, תכבוש את הארץ, מה התכוונה? תכבוש אותה בלי הרוגים?
במלחמת מדיין, קראנו פרשת מטות, לא נפקד ממנו איש. אבל כל המלחמה שבעולם, יש פצועים והרוגים. וכשהתורה אמרה מצוות כיבוש הארץ, התכוונה תכבוש כדרך שכובשים בעולם. איך כובשים? כובשים, כמו שכובשים. והתורה תסמוך דברי הלס, אתה לא יכול לומר, התורה צוותה תכבוש את הארץ, אבל באופן שלא יהיה לך הרוגים. זה דבר שלא... לא מתקבל על הדעת. כך כותב בעל החינוך. כן? אז על מה מסתמכים אלה שאמרו ש... שאפשר בימינו לוותר על מצוות ירושת הארץ? אומרים שיש דעה שאומרת, זה שזכרנו מקודם, אמרת אסתר, שבימינו המצוות זאת לא קיימת. אבל זה לא נכון, כי הרמב"ן כותב מפורש, זאת מצוות עשר שקיימת בכל מקום ובכל זמן, וגם הרמב"ן. שני יסודי ההלכה, הרמב"ן והרמב"ן, שניהם מייסדים את דבריהם ואומרים שהיא קיימת בכל זמן ובכל מקום. וגם מה שאמרו פעם, שכותב רבנו חיים בתוספות, שבימינו אי אפשר לקיים מצוות בארץ ישראל, זה פעם, בזמנם, בימינו זה לא שייך. כל אחד יכול לקיים מצוות בארץ ישראל פי אלף מאשר בחוץ לארץ. שבחוץ לארץ אנחנו יודעים. התבוללות זה מכה, אין מקום שאין בה מכה שהתבוללות. וגם יש קבוצות קטנות של יהודים שבהם אין, קבוצות שבהם אין התבוללות, מטר ממנו יש. אז איזה יתר יש לך? לא מצד המצוות ולא מצוות הסכנה. ובמיוחד שאנחנו כל כך מתפללים על, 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 על הנושא של קיבוץ גלויות, אם זה בעקדה, יש שני קטעים שאנחנו מזכירים בעקדה לפני הקורבנות. אחד, זה, אנחנו מזכירים את העקדה שבשפה כתוב, בי נשבעתי נאום השם, כי אנשי אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך, את יחידך, כי ברך וערכך והרבה הרבה את זרעך, כן? ובעקבות השבועה הזאת אנחנו משאים תפילה שלמה, כשם שקבע שבונות רחמיו, בקשים ריבונו של עולם, וזכרתי את בריתי יעקב, ובהמשך, ושב השם לוקח את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים, אשר יפיצך השם לוקח שמה, אם יד אחריך בקצה השמיים משם יקבצך, השם לוקח משם יקחך, והביאך לארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, זאת אומרת, תכבוש אותה. ויתיבך וירבך מאבותיך. אנחנו מזכירים את השבועה הזאת בתפילה, מתפללים עליה. ואחר כך אנחנו, זה מצד הברית. אחר כך בלעולם יהיה אדם ירא שמיים, אנחנו מבקשים בריבונו של עולם, קיים את הדבר שהבטחת לדעת צפניה חוזך, כאמור בעת היא אביא אתכם, ובעת קבצי אתכם, כי איתן אתכם השם התולה בכל המארץ, משובית שבתכם לנחם אמר השם. זאת אומרת, קיבוץ גלויות מצד קידוש השם. פעם אחת מבקשים מצד הברית, פעם אחת מצד קידוש השם. כן? ותשיינו בקרוב למען שמך. ברוך המקדש שמו ברבים על ידי עם ישראל. אז פעמיים אנחנו מזכירים את קיבוץ גלויות בקורבנות, לפחות. בפסוקת הזמרה ספרתי 8 פעמים. 8 פעמים אנחנו מזכירים, בהתחלה אומרים, הושיענו אלוהי ישראל וקבצנו ומצאנו מן הגויים. אחר כך אנחנו אומרים, הושיע את עמך וברך את נחלתך, הכוונה את ארץ ישראל, וראם ונשאם עד העולם. אחר כך אנחנו אומרים, הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים, להודות השם קודשך להשתביח בתהילתך. באי כבוד אנחנו אומרים, השם מלך עולם, ועד עבדו גויים מארצו. אנחנו צריכים לזכור את זה ולהזכיר את זה, אנחנו רואים את זה בעינינו. הזכרתי לכם פעם מה שהתפרסם על פי דוח מעברי הגבול של מעברי רפיח, שכל חודש עוזבים את עזה 12,000 ערבים, ומעט מתוכם חוזרים, 2,000 או 3,000, הרוב, עוברים לאירופה, לחיים הטובים,
והשקטים, ועל זה נאמר, השם מלך עולם ועד, עבדו גויים בארצו. אתה רוצה שהשם מלך? תראה את הנתונים של מעברי הגבול ברפיח, תדע שהשם מלך. תבין שיש מי שמנהל את העולם. יכולים הרבה אנשים לדבר מה שידברו, יש מי שמנהל את העולם. כן? וזה רק מעזה. לא דיברנו יהודה ושמרון, לא דיברנו אחרת. הוא גם אומר, השם יפיר עצת גויים, אני מחשבות עמים. אנחנו אומרים את זה ביחבוד. בפסוקת הזמן אנחנו אומרים, בונה ירושלים, השם מתחי ישראל יכנס. בברך דוד אנחנו אומרים, וחרות עמו הברית את ארץ הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי והיבוסי. בסוף שירת הים אנחנו אומרים, בעלו מושיעים בהר ציון, בישן המלך כל הארץ. ביום ראוי השם אחד ושמו אחד. אז כמה פעמים אמרנו שניים בקורבנות, שמונה בפסוקת הזמרה. בברכות קריאת שמע שלוש פעמים. פעם אחת באהבת עולם, אנחנו אומרים, ושבור אלוהים מעל צווארנו ובולכנו למעק ומיות לארצנו, וכו'. קריאת שמע כולה, בזה היא עוסקת. אם שמות ישמעו על מצוותיי, ירבו ימיכם וימיכם על האדמה, ואם לא, אז ואהבתם מהרה על הארץ הטובה. הברכה האחרונה של קריאת שמע, גם בזה היא עוסקת. כל הברכה האחרונה של קריאת שמע, של יציב ונכון, אומרת שכמו שהשם גאל אותנו ממצרים, ככה גאל אותנו היום. גואלנו, גואל אבותינו. מלכנו, מלך אבותינו. יוצרנו, צור ישועתנו. זה הברכה האחרונה. אז יש לנו כבר 13 פעמים. הגמרא במסכת מגילה אומרת שכל תפילת 18 היא בנויה לא רק על קיבוץ גלויות ועל בוני ירושלים ועל צמח דוד ועד הקעת הרשעים. כל המהלך של 18 ברכות בפילת 18 כולם מכוונות לגאולתם של ישראל. קיבוץ גלויות זה ברכה אחת מתוך סדרה שלמה של ברכות שאנחנו רואים אותן. מתחילה מעתה אחרונה לאדם דעת ומסיימת ב... שמע קולנו, שהקדוש ברוך הוא פותח שערי שמיים לתפילתנו, כולם זה חלק מהגאולה של עם ישראל. השיבה שופטינו קבר שמונה, זה חלק מהגאולה של עם ישראל. שובר אבי ומכניע מינים, זה חלק מהגאולה של עם ישראל. וגם זה אנחנו זוכים לראות בינינו. יש עוד דבר אחד שצריך להזכיר אותו, שהוא מאוד משמעותי, אני אומר אותו עכשיו אולי קצת בקיצור, אבל אדם צריך לשים אליו לב לפחות 3-4 פעמים ביום. אנחנו מזכירים קדושה שלוש פעמים בשחרית ופעם אחת במנחה. כל הקדושה היא מובילה אותנו לפסוק השלישי שהוא פסוק של גאולה. ימלוך השם לעולם אלוהיך ציון ודור ודור הללויה. שפירושו שהשם הולך בארץ ישראל ובירושלים לכל העולם. ככה אנחנו מפרשים אותו בתפילת ימים נוראים, ותמלוך את השם מהרה על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודיך, בירושלים ירדשך, כתוב בדברי קודשך, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון דור ודור. למה זה קשור לקדוש ולברוך? כי יש נבואה, כדאי ללמוד אותה, פרק ב' וישעיהו, זה הנבואה שבה מתמנה ישעיהו להיות נביא לישראל. באותה נבואה כתוב, הוא רואה את השם יושב על כיסא רם ונישא, בשולם ולאים את ההיכל, שרפים עומדים ממעלו, לא? הוא נמצא ישעיהו בבית המקדש, הוא רואה. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, מלוא כל ההיכל כבודו, שולם ולאים את ההיכל. הוא רואה את השרפים, הוא שומע אותם, והוא שומע שהם אומרים לא רק שולב מלאים את ההיכל, אלא מלוא כל הארץ כבודו. כמו שאנחנו מתרגמים ואומרים, לכל הדרות, לכל המקומות. בשמיים, בארץ, תמיד. לעולם ולעולמי על מיה, תמיד. את זה רואה ישעיהו ואומר את זה.
הוא רואה את, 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 את המציאות הזאת בבית המקדש. באותה שעה שישעיהו נמצא בבית המקדש ורואה את מה שהזכרנו, באותה שעה בדיוק נכנס עוזיהו להיכל, לאותו היכל, הוא לא כהן, הוא בא להקטיר קטורת כמו קורח. הוא לא רואה? הוא לא רואה מה שרואה ישעיהו? מסתבר שלא? אם הוא היה רואה, הוא לא היה עושה מה שהוא עשה. למה? כי הוא אטום. אטום. הוא אטום מלראות את נוכחות השם. אטום. אז הוא בא להקטיר קטורת, למרות שהוא לא כהן, הוא לא רואה מה שקורה. האדמה רועדת, וינו אומות הסיפים, והבית ימלא ישן, והוא מצטרע, ומוציאים אותו החוצה. שואל אישה, באותו מעמד, אומר הקדוש ברוך הוא, מי ילך לנו? אומר ישעיהו, הנה נשלחני. רק תגיד לי, ריבונו שלום, עד מתי נהיה הבלגן הזה? שהמלך אטום ולא רואה, הוא מדע לך, עד שעם ישראל לא יפקח את העיניים, לראות שמלוא כל הארץ כבודו, שעו ערים מבלי יושב, והארץ תישאר שממה, ורבה בה עזובה. ואתה תפקידך לפקוח את העיניים לעם. כשעם ישראל יפקח את העיניים ויראה שמלוא כל הארץ כבודו, אז יתקיים בנו אם לא חשם לעולם אלוהי חציון דור ודור הללויה. לכן אנחנו אומרים את זה בסדר הזה. אומרים קדוש, לא רק אומרים את המילים, מתבוננים בהם. אם אנחנו נתבונן במילים האלה, שמלוא כל הארץ כבודו, ונסתכל בעיניים של ישעיהו ולא בעיניים של עוזיהו, באותה שעה נזכה שיתקיים בנו אם לא חשם לעולם. אנחנו עכשיו בימי בין המצרים, ימים שבהם אנחנו רוצים לתקן את דרכנו כדי שחלילה לא יקרה דור שלא נבנה בימיו ולא כאילו נחרב בימיו. איך גורמים? עוזיהו במעשיו גרם חורבן. ישעיהו במעשיו רוצה לחנך את המסע שתהיה בניין, לא חורבן. איך עושים את זה? קולטים את המבט של השרפים ואנחנו מקדישים את השם כמו שהם מקדישים. נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד שרפי קודש. כמו שהם מסתכלים ורואים את מלוא כל הארץ כבודו, גם אנחנו צריכים להסתכל. וכשנראה, יתקיים בנו ימלוך. זה כל כך חשוב שאנחנו אומרים את זה גם בקדושת וגם בקדושת קדושת יוצר, קדוש וברוך ושמע ישראל, שזה פסוק של גאולה, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, כך מסביר רש"י, גם בחזרת השץ, וגם בהובה לציון פעם שלישית, וגם במלחה פעם רביעית. ארבע פעמים, כי זה מה שהפקחנו את העיניים, והפתחנו את שערי ארץ ישראל. אז זה הפעם אמרנו בפסוקת הזמרה, הזכרנו 8 פעמים, בקורבנות פעמיים, בברכות קריאה עצמה 3 פעמים. יש לנו גם כן אחרי התפילה. אחרי התפילה אנחנו מזכירים את העלייה לארץ ישראל, בתחנון של שני וחמישי, אני אומר 4 פעמים, האמת זה הרבה יותר מ4 פעמים. כי זה קטעים שלמים שכולם רק תפילה על קיבוץ גלויות. הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים, להודות השם קודשך, להשתבח בתהילתך. ישוב לאפך וחמתך מחי ופלאי מהקודשך. פקח עיניך וראה שוממתנו ואיר השם נקרא שמך עליה. קבץ יפוץ לנו מרבה כנפות הארץ.
כל... כל התחנון של שני וחמישי, כולו מכוון לקיבוץ גלויות, לבניין ירושלים, לירושת ארץ ישראל. זה לא, זה, תזכרו מה שאמרנו בתחילה. אם התורה מזכירה את זה כל כך הרבה פעמים, אנחנו בתפילה גם חייבים באותו דבר. הגמרא אומרת, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. למה? מסביר המהר"ל, כי כל התפילות שלנו בנויות על יסוד התורה. אם התורה רוצה משהו, אנחנו מכוונים את הרצון שלנו לרצון התורה. אם התורה הזכירה 87 פעמים את ירושת ארץ ישראל, את כיבוש הארץ, את יישוב הארץ, אז אנחנו כל התפילה נדבר על זה. כל התפילה. לכן, גם בהוצאת ספר התורה אנחנו אומרים, הושיע את עמך וברך את נחלתך, נחלתך זה ארץ ישראל, וראם ונשאם עד העולם. מה זה נשאם? ואעשה אתכם הכפן השרים ואביא אתכם אליי, כמו ביציאת מצרים. בהובה לציון אנחנו גם מזכירים את זה. ביענך אנחנו אומרים, אתה ידעתי כי הושיע השם משיחו, יענה משמע קודשו בגבוד השם, אלה ברכב, אלה בסוסים. ואנחנו רושם השם הלוקר להזכיר, זה בביענך. והובה לציון, כולו עוסק בזה. הובה לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. זה הנקודה הזאת. שיר של יום, כל שיר של יום זה בא לומר, אנחנו רוצים להיות בבית המקדש, במקום שבו הלוויים שרים. ואם אנחנו לא זוכים, לפחות נשיר את שיר השם. לפחות נדמה בעצמנו שאנחנו נמצאים באותו מקום ושומעים את הלוויים שרים. למה אתה שר שיר של יום? למה אתה מזכיר שאת השיר הזה הלוויים היו אומרים על הדוכן? כי אתה רוצה לקבע בנפשך את המציאות הזאת, את המקום הזה שבו בית המקדש קיים. הרי כבר הזכרנו כמה פעמים שכשאדם מתפלל תפילת 18, על פי ההלכה, שולחן ערוך, הוא חייב לראות את עצמו כאילו נמצא בירושלים, נמצא בבית המקדש, שומע את שירת הלוויים, מריח את הקטורת, מרגיש את השראת השכינה, שכינה מולו, כשהוא משתחווה, שיביתי השם נגדי תמיד. כך מופיע בהלכה. כשאדם משתחווה, שכינה כנגדו. כאילו הוא בקודש הקודשים. כאילו הוא בן בדי אהרון. כאילו הוא רואה את הקרובים מול עיניו. כאילו הוא רואה את השכינה על הקרובים. וכשהוא יוצא, כאילו הוא שומע את הלוויים. לכן אחרי שאנחנו מזכירים את השיר של יום, אנחנו חוזרים ואומרים, ריבונו של עולם, לא זכינו לראות בחוש ולשמוע באוזנינו את שירת הלוויים, אבל ריבונו של עולם, מושיענו השם אלוקנו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. נזרו ריבונו של עולם, ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם, אמן הללויה, ברוך השם את ציון, ברוך השם אלוהים אלוהי ישראל, כי אנחנו שוב חוזרים ומבקשים פעם נוסף על קיבוץ גלויות. אתם כבר סופרים כמה פעמים או שכבר איבדתם את המספר? לא נגמר בזה. בקטורת, אנחנו גם קוראים, למה אנחנו קוראים את הקטורת? כדי שתחווה את ריח הקטורת. אז אתה אומר, אתה תושיינו, אתה תקום תרחם ציון, כי עת תחננה, כי בא מועד. אנחנו מבקשים שריבונו של עולם יושיע אותנו, כדי שנזכה לא רק לומר את הקטורת בחינת ומשלמה פרים בשפתנו, שנריח אותה באמת. עלינו לשבח, בוודאי. כל עלינו לשבח, כולו עוסק בגאולה של אחרית הימים. שכשתיבנה ירושלים, ויבנה בית המקדש, והוא יהיה מרכז לכל העמים, נראה את תפארת עוזך. מה זה תפארת עוזך? מה זה עוזך? עוזך אומר רש"י בדברי הימים על הפסוק, גירשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. העוז זה ארון הברית, בית המקדש. למה? הוא מביא איזה כמה ראיות, כמה מקומות.
כתוב על הפסוק, קומה השם למנוחתך, אתה ואהרון עוזך. שאהרון נקרא עוז, והכהנים שהיו מטפלים באהרון, היו קוראים להם עוזה, וכשאהרון היה הולך, מרוב עוז, ויפוצו אויביך ונוסו משנאיך מפניך, בית המקדש גם נקרא עוז, כן? הנני שובר את גאון עוזכם, כתוב בחוקותיי, אומר רש"י, זה בית המקדש. אז שהוא נשבר גאון עוזנו, זה השם ירחם, זה חידול השם. וכשאנחנו מתפללים, אומרים ריבונו שאנחנו רוצים לראות בתפארת עוזנו, פירושו שבית המקדש יהיה בתפארתו. ממילא להעביר גלולים מן הארץ. ממילא למקורות יקראתו. ממילא תקן עולם המלכות שדי וחרוב הבשר הקרוב בשמך. ממילא להפעות לך כל ראשי הארץ. זה התפילה שלנו לאחרית הימים. כן? ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד. הקדוש ברוך הוא מולך לעולם ועד בירושלים, בציון. כן? ככתוב בתורתה, השם ילך עולם ועד. ונאמר, והיה השם למלך על כל הארץ, והוא יהיה השם אחד, ושמו אחד, זה התפילה לגאולה השלמה. אז אנחנו גם, בעלינו לשבח, מבקשים את אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו למעשה, הזכרנו בשיעורים הקודמים, את מה שאריזל אומר, שאדם צריך להתפלל מחצי היום ואילך, על, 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 על חורבן ירושלים, ועל קיבוץ גלויות. האמת היא, שמי שלא אומר תיקון חצות, ורוצה לקיים את דברי הארי האלה, כי בכך תהיה תועלת גדולה לנפשו, די בכך שהוא יכוון בתפילה. די בכך שהוא יכוון בכל המקומות שהזכרנו, כמעט 20 מקומות, בתפילת שחרית לבד. שבה אנחנו מתפללים ואומרים, אחת שאלתי אמת השם, בדוד השם מורי ואישי, אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר ביכולות. באמת, כל התפילה, מתחילתה ועד סופה, זה זה. ולא הזכרנו תיקון חצות שכולו עוסק בזה. ולא הזכרנו עוד הרבה דברים אחרים שבטח שכחתי ואחרי התפילה, אחרי השיעור, ידעו לי, כבוד הרב, שכחת פה, כבוד הרב, שכחת שם. אני מזמין אתכם להגיד לי איפה שכחתי. אבל רק מזה המפתח. זה המפתח. המפתח הוא שתאי שנתבונן בפסוקים, בפסוק שאנחנו מבקשים, וכבר הזכרנו את מה שהפסוק אומר, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד, מתי? כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יכוננו, יהי רצון שנזכה באמת לראות את דברים אלה במהרה בימינו אמן. אני רוצה להזכיר שהשיעור לרפואת נעמי בת אסתר, אהרון חי בן נעמי, הדסה בת נעמי, למשמת בנימין מהדסה, לרפואת הפעות משה גלעדי בן בת אל, אל נער רפן עלה, לכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, מצא הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, יפתח חרבה להם תורה משות שנאמר, אדוני חפץ, אדוני תודה, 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 ת